שיחה בהפתעה? שאיננו יודעים מי ישוחח איתנו. בוקר טוב לך או לך? בוקר טוב. לך. שלומך? בסדר גמור. תודה. תודה גם לך. גם שלומנו בסדר. את בבית? או במשרד? אני בבית. את בבית? לא, אני בבית. כי את לא עובדת בשעות כאלה? אין לי רוטינה. אין לי רוטינה. אז לפעמים ככה, לפעמים ככה. אין לך רוטינה? את עובדת? אני עובדת, כן, אני עובדת, אבל העבודה שלי אין ברוטינה, זאת אומרת ש... לפעמים בלילה, לפעמים ביום. אתה היית צריכה לראות עכשיו את הפנים של עמית, מתאמץ, חריצי גבינה במצח. מתחום התרבות? מתחום התרבות? כן. כן, תרבות. אוקיי. אבל זה לא מירי רגב. לא, לא נשמע ככה. ירדן הארזי. נכון, איך? וואו. כן. מדהים. בוקר טוב ירדן הארזי. בוקר טוב, בוקר טוב, אני מקשיבה לכם כל שבוע. רגע, איפה את גרה בימים אלה? מה זאת אומרת בימים אלה? איפה? כן, שנים בתל אביב. נכון, שנים. לא ידעתי. לא, חשבת על צור הדסה פשוט, התקעת עם זה. לא, זה לא צור הדסה. לא, כי עוד זכור לי קפה תל עד שהיה בתוכנית בירושלים, אז... את רוצה להתחיל עם מירי רגב או להתחיל במופע שאת... רציתי להגיד לך שאנחנו קצת במות, כאילו לכוון אתכם, להגיד, יש דמיון מה. טוב, את יודעת אבל מה השאלה הראשונה אני צריך לשאול אותך בדיוק בשבוע הזה, אין מנוס מזה. אוי ובוי, מה עכשיו הולך ליפול עליי? לא, 16 שנה לפטירתה של אופרה חזה. כן, זה לא יואמן דרך אגב. נכון, איך זמן לא. לא, קודם כל, בכלל, כל מה שקרה, עד עכשיו אני בתימהון, מה שנקרא. אבל כן, בהחלט. התקשורת עשתה אז בשנות ה-80 הרבה יותר ממה שהיה בינך לבינה, נכון? נדמה לי שדיברת על זה בעבר. תראה, אי אפשר תמיד להשים את התקשורת. תמיד מקורים אותי שמשימים את התקשורת. זה לא עדיין נמאס לי מזה. אבל זה נשען על דבר אמיתי, וזה באמת, אתה יודע, ישב על נקודה ככה מאוד רגישה, גם בציבור וגם מכל הבחינות, גם מבחינה כנראה... מקצועית, כי ישבנו על אותה משבצת, מאוד דמינו אחת לשנייה. כן. אז היה צפוף שם. אבל באמת, אבל הצפיפות הזאת והעובדה שהעיתונות אז באמת עשתה הכל כדי לעשות מזה איזה דרבי, היא גם גרמה להידרדרות היחסים? זה התחיל מהידרדרות היחסים. זה התחיל משם. אני כנה ואמיתית, זה התחיל משם. הבנתי. ומשם זה, בוא נגיד, אבל בשנים האחרונות לחייה, בשנות ה-90, המאבק שקע, נכון? תשמע, כשההורים שלי נפטרו בפרש של 5 ימים, התקשרה אליי, והייתה לנו שיחה מקסימה, שיחה מאוד ארוכה, מאוד אישית, ואני חושבת שבשיחה הזאת בעצם פתרנו את כל הדברים בינינו, וזה היה מאוד יפה, כן. זה בעצם ניקה הכל. תגידי, וב-30 שנה האחרונות, את בעצם בשוק הזה כבר כמעט עוד מעט 35 שנה? מאז שהשתחררת מלהקת, מאז שוקולד מנטמסטיק, עוד לפני שנולדת. זאת אומרת, זה 7 שנים כבר. ירדן הארזי לא התחילה עם הולדתך את הקריירה שלה. אז בשבע השנים האחרונות, מאז שסיימת את שירותך הצבאי, את מרגישה שהמוזיקה העברית... יותר תופסת בציבור הישראלי או פחות? השאלה מה זה מוזיקה עברית. נכון. תראה, אני בימים אלה במסע הופעות עם הגבעתרון ברחבי הארץ, ואני נתקלת בכזאת התרגשות של הקהל מהמפגש שלהם עם השירים. מי הקהל אגב? הקהל מפתיע בצורה, אני חשבתי שיבואו רק אנשים מבוגרים. גם אני? אני רואה פשוט מלא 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 צעירים. אשתי הגיעה, הייתה בהופעה שלך. אתה יודע... התלהבה מאוד. אנשים נורא... המילה היא התרגשות. אז אתם שואלים אותי על המוזיקה הישראלית, אני חושבת שיש איזה געגוע מאוד גדול למשהו שכולם יכולים להישען עליו. כאילו, אתה יודע, להישען אחורה ולהגיד, זה אנחנו. זאת אומרת, כשהשרת התרבות הציעה את רשת הנוסטלגיה, את חושבת שיהיה לזה ביקוש? כי הרי קיימת למשל רשת ג' והיא לא רשת הכי פופולרית בתחום המוסיקה. היא משדרת רק שירים עבריים. בעברית. אני יכולה להגיד לך משהו, כשעשיתי תוכנית הבוקר בערוץ 2, כל המערכת הייתה אנשים מאוד מאוד צעירים, והם לימדו אותי בסופי שבוע להקשיב, תסלחו לי, כן, ל-103, כי שם משדרים מוזיקה ישראלית 24 שעות ביממה, כל סוף שבוע.
אני לא ידעתי על זה, הם סיפרו לי על זה. זאת אומרת, יש משהו כנראה אולי שבאמת בצורך של אנשים לפעמים לפגוש את העבר שלנו, את מדורת השבט, אני יודעת איך לקרוא לזה. אז אולי יש לזה מקום, אני לא יודעת, אבל מין גטו כזה, אני לא חושבת שהייתי רוצה שמישהו יכלה אותנו לשם. תראי, אני בדילמה, כי הייתי מאוד שמח להמשיך לדבר איתך, מצד שני יש שיר שביקשת והוא מאוד יפה. מצוין לדבר על זה. וגם הייתי רוצה לציין את ההופעות של הגבעתון, של השופעות, אם אכפת לכם. אנחנו מחר נהיה בהיכל האומנויות בהרצליה, ביום שני אנחנו נהיה בהיכל התרבות פתח תקווה, וב-15 למרץ בבית החייל בתל אביב. יפה, אז זה 3 הופעות רק השבוע. רק בשבועיים הקרובים. ירדנה ארזי, כשהשמש תעבור עלייך ועלינו, תודה רבה לך. תודה לכם. ובהצלחה בהמשך. ביי ביי.